שר החינוך יואב גלנט, בוקר טוב אדוני. בוקר אור. או, זה היה חשוב לך העניין עם המסכה, בכל זאת להעביר מסר, אני מבין. אני חושב שהציבור צריך להבין שמי שאותה מסכה, גם אם הוא נמצא במרחק קרוב יחסית לאדם אחר, לא יכול להידבק ולא יכול להדביק בסבירות מאוד גבוהה, כי חלקיקי הרוק לא מגיעים. אוקיי, אז אתה מקפיד על העניין הזה. אני מקפיד. אתה מרגיש, אגב, שאם כבר פתחנו בענייני קורונה, אתה מרגיש שהעסק מנוהל? בהחלט. אני חושב שזה סיטואציה מורכבת, אבל הדברים מנוהלים. ומה היית עושה שונה? בכל זאת עכשיו סוגרים ערים, מטילים סגר בחלק מהמקומות, היית עושה את זה יותר מוקדם, יותר חריף? אני חושב שצריך להסתכל על המגיפה הזאת כמעין מלחמה בסוגריים. אין לנו מרכיב התקפי במובן הזה שאין לנו לא חיסון ולא תרופה, לא למנוע מבעוד מועד ולא להבריא את מי שחולה דרך תרופה. יש לנו מרכיב הגנתי מרכזי אחד, זה נושא הבידוד, וחסר לנו מודיעין. כשאני אומר מודיעין, אני מתכוון לזה שאילו היינו עושים את התהליכים שקשורים לניסיון לניטור דיגיטלי באמצעות השבק לאורך כל הדרך, הסיכוי שהיינו מגיעים למצב הזה היה פחות. אבל זה טעות שביטלו את זה. זו הייתה שגיאה לבטל, התנגדתי לזה אז ברמה העקרונית שזה, והיה מאוד קשה להניע את זה דרך הכנסת. עכשיו, אני אומר את זה כי אנחנו חייבים להחליט על מה אנחנו מוותרים. בהחלט יש פה דבר שאני לא הייתי רוצה לוותר עליו, זה נקרא לזה הפגיעה המסוימת בזכויות הפרט, אבל הציבור צריך להבין איך זה נראה. כלומר, אם בתקופה הקודמת בערך 50% מהמבודדים היו אנשים שלא ידעו בכלל שהם קשורים לעניין, אבל הם קיבלו הודעה הביתה, כי הם היו ליד חולה, ולאחר מכן איתרנו אותם. היום המצב הוא שונה. לכן הדבר הזה הוא דבר מרכזי לקטיעת השרשראות, והיינו צריכים לעשות את זה מוקדם יותר. אני חושב שבהיבט הזה, התהליך החשוב מאוד שדמוקרטיה עוברת, קצת פגע מזה. אוקיי, השר גלנט, אבל בכל זאת יש חזית אחת שבה אפשר להגיד שנכשלתם, וזה הסיפור של האבטלה, המספרים המפלצתיים. מה אתה אומר הבוקר לכל אותם עשרות אלפי אנשים שהתבשרו אתמול שהם מפוטרים? קודם כל, יש פה תופעה כלל עולמית בהיקפים חסרי תקדים. יש מאות אלפי מתים בעולם. במדינת ישראל, לשמחתנו, הפרופורציות הן מאוד קטנות. קודם כל, הגענו על הנפש. הדבר השני, אנחנו חיים בתמרון מאוד עדין. תהום אחת היא תהום של תחלואה וקורונה, תהום שנייה היא תהום של כלכלה. ואנחנו הולכים על שביל ומנסים לנווט. אתם יודעים לפתור את זה אבל? אני חושב שכן. אני מסתכל על הפעולות של ראש הממשלה ושל שר האוצר, שביסודם באות מצד אחד לסייע לאנשים שנמצאים במצב קשה, בעיקר עצמאים, אבל גם אחרים. ולא הזרימו כסף. אתם הבטחתם, לא אתה אישית, אבל הממשלה הבטיחה, 100 מיליארד, 80 מיליארד, זרקו פה מספרים על ימין ועל שמאל. העצמאים קורסים, אנשים לא קיבלו כספים, מי שקיבל, קיבל מאות שקלים בודדים, עכשיו גם מבקשים מהם להחזיר חלק מהכסף. זה לא טיפול. זה הרבה מסיסמאות, פחות ביצוע. אני סמוך ובטוח ששר האוצר ואנשיו עושים ויעשו את כל מה שנדרש. זה תפקיד קשה בכלל, ובמיוחד בתקופה של קורונה, ואני בוטח בשר האוצר שיעשה את מה שלא. אבל למה לא הזרמתם כסף? זאת השאלה הגדולה. כל הזמן מדברים על זה שנטפל בבירוקרטיה, אנחנו נדאג שיגיע כסף. בסוף, על אחריותכם והכתף אנשים שאין להם מה לאכול. אני מצוי בעניינים אחרים, כמו שאתם יודעים, אז אני מציע שנרכז בהם. מצד שני, אפרופו עניינים אחרים, נדמה שאתם מאוד מאוד עסוקים בענייני סיפוח, בעניינים ככה אחרים שאתם מעלים על ראש שמחתכם, ולא בהכרח בעניין הזה שזה נוגע, אתה יודע, למצוקה היומיומית של כל אדם. השאלה, אולי את הסיפוח הזה שבו אתם מתעסקים, כדאי להניח רגע בצד ולהתעסק בחיים של האזרחים במדינה, ואני שואל אותך כשר בממשלה, לא כמי שאמור לטפל עכשיו במשרד האוצר. למדינה יש יעדים אסטרטגיים ארוכי טווח, והחלת ריבונות על שטחי יהודה ושומרון ובמיוחד בקעת הירדן היא צורך אסטרטגי ארוך טווח של מדינת ישראל על מנת להבטיח את ביטחונה ואת קיומה
ובעניין הזה... זה הזמן, השר גלנט? עכשיו זה הזמן לטפל בצורך האסטרטגי הזה שלא טיפלתם כל כך הרבה שנים? אני חושב שיש חלון הזדמנות מסוים, כולם מכירים אותו. התנאים נוצרו על ידי ראש הממשלה לאורך שנה, כמעט שנתיים, מול הנשיא טראמפ, ולמעשה יש פה הזדמנות להבהיר בצורה מפורשת ביותר, שלא יהיה מצב שבו אי פעם המרחק מגבול עוין לחוף הים בישראל יהיה 16 קילומטר, מי שלא זוכר את קווי 67, בין קלקיליה לבין חוף הים. זה בכלל צורך ביטחוני, זה לא איזה מתנה שאתם רוצים לתת להתיישבות, לראשי המתיישבים, מורשתו של נתניהו שבה הוא מאמין? הבחירות הבאות גם. להבנתי, הבטחת גבולה המזרחי של ישראל והצבתו על נהר הירדן, אני אומר את זה באחריות המלאה, זה צורך ביטחוני אסטרטגי שהוא קודם כל צופה פני מזרח, כי אנחנו רואים מה קורה שם, בעיראק ובאיראן, ונכון שיש באמצע חיץ עם מדינה שהיא ידידותית ועם הסכם שלום, אבל אנחנו יודעים שבמזרח התיכון דברים עלולים להתערר. השורה התחתונה, אתה תומך בסיפוח, אתה תומך בהחלת ריבונות, גם עכשיו, גם באמצע המשבר, בכל מחיר, אם אפשר לעשות, לעשות. נכון? זה מה שאתה אומר. אני חושב שאסור להתבלבל בין דברים שהם ארוכי טווח ובתשתית הצרכים והאינטרסים הלאומיים, ובהם החלת ריבונות על מקעת הירדן וכל האזורים האחרים בהם מדובר, לבין נושאים שאתה מתמודד איתם. תמיד יש קרבות ומלחמות, ולצערנו גם מגפת קורונה. אחת, הנה מלחמה אחת שאתה לא הצלחת בה, זאת המלחמה מול ארגוני המורים, שיצאת נגדם והובסת בקרב הזה. בוא נאמר כך, אין מנצחים ומפסידים. מי שחשובים פה זה התלמידים והמורים. בעניין הזה יש לנו אינטרס משותף. האינטרס הוא לגרום לכך שמעמד המורה יהיה גבוה יותר, תפוקות שאנחנו מביאים אל התלמידים יהיו טובות יותר. אני בעניין הזה עוסק, ואני אומר לכם שהנושא המרכזי בעיניי, ואני רואה אותו בכל מקום, הייתי כבר ב-25 או 30 בתי ספר, הייתי ב-15 ערים עם ראשי הרשויות, ומצד שני אני רואה מה קורה במה שנקרא המפקדה אצלנו בירושלים, ויש פער ניכר בין הדברים, והדבר העיקרי שאני אעשה, והודעתי עליו כבר, ואנחנו מתחילים ביישום שלו, זה גמישות ניהולית ופדגוגית לדרג המנהל בפועל, מנהלי בתי הספר. יהיה להם יותר משאבים משל עצמם, יותר אחריות משל עצמם ויותר סמכויות משל עצמם. אז אולי תכף נרחיב בנקודה הזו לסוגיות ככה ספציפיות, אבל אני רוצה לשאול אותך, האם המערכה הקודמת שבה כביכול הפסדת, ועטילה ציין את זה, תגרום לך להתנהל עכשיו אחרת, לדוגמה, עם יפה בן דוד? אני יודעת שהיחסים ביניכם היו ככה מאוד מתוחים על הרקע הזה. אנחנו קיבלנו הסכם נתון שנחתם בתקופת הממשלה הקודמת, שר האוצר הקודם, מנכ״ל משרדו וכן הלאה, והתהליך הזה זרם אל בית הדין באופן טבעי, נקרא לזה. אני הערכתי, כמו שקורה, שאתה צריך להכין לעצמך גם חלופה שבה אתה לא מנצח, ולעניין הזה הייתה סבירות. על זה אני שואלת, האם יש חלופה ואיך אתה תנהג עכשיו? ולעניין הזה הייתה סבירות גבוהה, ואם ראיתם, בשנייה שבית הדין הודיע את החלטתו, כבר ראינו בסיכום עם הסתדרות המורים ועם השלטון המקומי, והבאנו את בתי הספר של החופש הגדול שפעילים עכשיו ב-99% מהמקומות, ודרך אגב ביום ראשון יהיו יותר אנשים, כי יש כאלה שלקחו וויקנד של 3 ימים עם הילדים לחופש. זה שירות לאזרחי המדינה שעולה במקסימום 500 שקלים, במינימום 0, ובאמצע 200-300 שקלים. לכן, קודם כל, נתנו למשק לעבוד, נתנו להורים, מדובר על 1.25 מיליון בתי אב, נתנו להורים פתרון לילדים במחירים שהם מחירי 0, ואני חושב שבהיבט הזה עשינו מעשה שהוא חלק מאחריות לאומית ביחד עם המדינה. זה לא הייתה טעות, אגב, לפתוח את מערכת החינוך מהר מדי, בטח בכיתות הגבוהות, ללא כל ה... איך קראו לזה? הבועות האלה שנבנו בהתחלה ודיברו עליהם, הקפסולות ואחר כך. אני חושב שהמחקר שלנו בנושא הזה הוא לא מספיק מתקדם. אם אתה שואל אותי מה קורה, אני חושב שאנשים
צעירים, שהם בעיקר בגילאים האלה של 12 עד 18, הם מרדנים מטבעם כמו שכולנו היינו. ומי שהולך, מי שנוסע על אופנוע, ובוודאי על אופניים בלי קסדה... השאלה פה עכשיו אם אנחנו מפיצים את הווירוס הזה, זאת השאלה הגדולה. ואני שואל עוד פעם, אם הקפסולות שוויתרתם עליהן מהר מדי לא היו טעות? אני מסביר עוד הפעם. האנשים הם מרדנים. אתה שואל אותי איפה הם נדבקים? בחוף הים, במסיבות, במסעדות, בבתי קפה. וזה לא קיים בבתי הספר. בית הספר, באופן כללי, זה המסגרת הלאומית המשמעותית היחידה שהיא מפוקחת כמו שצריך חוץ מצהל. זאת אומרת, יש 2 מיליון תלמידים שאנחנו רואים ש... הדבקות לא מבתי הספר, זה מה ש... לא אמרתי. אמרתי, אם יש חולה אחד בבית ספר, ברגע שהוא ישנו, אנחנו סוגרים את בית הספר, בודקים את החולה, בודקים את הכיתה, בודקים את השכבה הגילאית, פותחים אחרי שבוע. מי עוד עושה את זה במדינת ישראל? איפה יש מעגל שנסגר? באיזה מפעל, באיזה גוף זה קורה? אצלנו זה קורה. ולכן זה מקנה גם יציבות וגם מקום שבו הדברים ממושטרים. אני חושב שיש יותר סיכוי שאנשים ידבקו כשהם הולכים למסיבות לחוף הים באופן המוני ולא מה שקורה כאן. שר החינוך, אנחנו שומעים פה שאתה קורא למשרד החינוך מפקדה, מונחים של צה"ל. אתה יכול להיות שאתה קצת מתייחס למורים קצת כמו חיילים שלך? אולי גם לארגונים. אני מציע שתלכו אל המורים. פגשתי מאות מורים ופגשתי מאות מנהלים. בכל מקום שאני מגיע, אני פוגש את רוב המורים בעיר, אלא אם זה עיר מאוד גדולה, אז נציגות. מדבר עליהם קצת בשפה צבאית, המפקדה, חמל, מבצע, נעשה, זה, נזוז. אני חושב שכדאי שתלכו אליהם ותשאלו אותם מה הם חושבים. תלכו בכל המקומות, אני יכול לתת לכם את רשימת הערים. תלכו ותבדקו, זה דבר ראשון. הדבר השני, אי אפשר להתעלם מכך שהבעיה העיקרית של מערכת החינוך בשנה הקרובה היא בעיה ניהולית של לימודים בצל קורונה. זה הבעיה העיקרית. זו הבעיה היחידה, אין בעיה נגיד עם ארגוני המורים, עם העובדה שבמשרד החינוך התחלפו למעלה מ10 שרים, אבל רן ארז נשאר לאורך כל התקופה הזו. האם אתה חושב שזה מצב בריא למערכת הזו? אני אומר עוד הפעם, כשאני מסתכל על מערכת החינוך בועחה תשפ"א, ואני שואל את עצמי מה קורה, הבעיה העיקרית זה איזה סוג של לימודים נעשה. אנחנו נתנו פתרונות ראשונים שאנחנו מתחילים לעבוד עליהם. הבנו את המורכבות של העניין הזה. השאלה אם אתה לא חושב שבארגוני המורים צריך להכניס איזשהו דם חדש, לרענן שם את השורות, אתה יודע מה? אולי אפילו באמצעות איזושהי חקיקה. בליכוד דיברו בעבר על חוקים שיאסרו את זכות השביתה בכל מיני ארגונים חיוניים. אולי צריך לעשות דבר כזה כדי לשחרר את ההורים כל פעם מחדש מהתחושה הזו שהנה המערכת נפתחת, הנה היא לא. אני רואה את עצמי כמנהיג של מערכת החינוך, והמשמעות של העניין הזה זה שאני צריך לשתף פעולה עם השלטון המקומי ועם המורים ועם ההורים ועם ארגוני המורים ובוודאי עם התלמידים, עם המועצות שלהם ועם הפרטים על מנת להוביל את זה. לא מדובר פה על צבא, מדובר פה אנשים שצריכים להזדהות עם יעד, עם דרך, ולפעול בצורה משותפת. כולם תורמים לעניין. אז ארגוני המורים עושים שירות טוב לציבור המורים, ההורים, התלמידים? אני מציע להסתכל על הדברים כדברים נתונים במערכת הדמוקרטית הישראלית, ומשם להניע את זה קדימה ולא לחפש כל מיני סיסמאות. שתי שאלות, אדוני שר החינוך, בנושא חינוך והסטט פוליטיקה. אחד בספטמבר, הכל אתה מתכונן לפתוח כרגיל, ושתיים, איזה מנכ״ל אתה מביא? אתה מתכוון מישהו מתחום החינוך? אני חושב ששני הדברים קשורים האחד לשני. האתגר של לימודים בצל קורונה מחייב להציב בראש משרד החינוך איש בעל יכולות ניהוליות מעולות. זה הסיפור העיקרי. צריך מנהל... אבל מישהו מתחום החינוך או לא? המרכיב העיקרי מנהל מצטיין. לא מתחום החינוך בהכרח. אני לא קיבלתי החלטה, אבל אתה שואל אותי איזה תכונה היא התכונה הבולטת ברשות משרד החינוך צריך להעמיד מנכ״ל שהוא מנהל מצטיין. ולגבי הראשון בספטמבר, אנחנו ההורים שיושבים בלילה ומחכים למבזק הבוקר כדי לדעת האם שולחים את הילדים כן או לא, זה תסריט קבוע. אנחנו נמצאים חודשיים לפני. מה שאני רואה זה שלושה אפיקים
שבהם אנחנו פועלים על מנת להגיע למצב ששנת הלימודים נפתחת במתכונת מתאימה. צריך לזכור שזה תלוי הערכת מצב של מה קורה בקורונה, אבל ברור לכם שאי אפשר להחזיק את הילדים בבית במשך שנה. אנחנו צריכים לעשות משהו. האחד זה למידה מרחוק, זה כולל בתוכו השקעות מאוד גדולות, תשתיות, אמצעי קצה ותכנים ללמידה מרחוק. הדבר השני, השליטה הפיזית על הדברים, ממסיכות ומגינים ופרספקסים ומחיצות, ועד הפרדות של קומות, בניינים, מעבר למתנסים ודברים דומים, כל זה בהתארגנות. והדבר השלישי, ובו אני גם רוצה את עזרתכם, אני חושב שהמסר הכללי לנוער צריך להיות, זה שאתם לא חולים לא אומר שאתם לא פוגעים בסבא וסבתא בזה שאתם חולים. הסיפור הוא שבני הנוער לא משלמים מחיר, הם לא מבינים את זה, אבל כשהם מחבקים את האמא שהולכת אחרי זה לבקר את הסבתא, אנחנו עלולים להגיע למצב שהילדים האלה בלי כוונה פוגעים בסבא ובסבתא ולפעמים בהורים שלהם. המרדנים אתה אומר. אני אומר את זה מניסיוני האישי, מניסיונם של ילדיי, ואתם מכירים את זה, צעירים הם מרדנים. פוליטיקה קצת, מורן, בכל זאת, שמח בממשלה. אי אפשר ככה להתעלם, אתה ישבת לא פעם באולפן הזה, אמרת דברים מאוד מאוד קשים על בני גנץ וגם על גבי אשכנזי עם היכרות שלך איתם, והנה עכשיו הם הפכו לשותפים שלך, דעתך עליהם השתנתה? עם חברים אני חותר ביום שישי בבוקר בקייקים, עם אחרים אני יושב בממשלה ועובד איתם. אבל מרוצה מזה? יכול לעבוד איתם? אנחנו רצינו ממשלת ימין בראשות הליכוד, בהובלת נתניהו. קיבלנו את מה שהציבור אמר. אני חייב לומר שיש בעניין הזה איזשהו שוני מכל ממשלה אחרת שאני ראיתי, וראיתי ממשלות מקרוב לאורך 20 השנים האחרונות. והשוני הוא בכך שזה לא ממשלה שיש לה אידיאולוגיה אחודה, זו לא ממשלה שיש לה איזון בין מרכיביה, כמו שהיה בשנות ה-80 וה-90, שני מרכיבים שווים. זה משהו אחר, ואני מקווה שהממשלה הזאת תחזיק מעמד. ובכל זאת אמרת, אלפי קצינים ששירתו תחת פיקודו יודעים למה גנץ שותק, אשכנזי לא היה ראוי וצריך היה לפרוש, ואני שואלת את השאלה, האם אתה רגוע שאחד מהם מופקד על ביטחון ישראל, אותו אחד שאמרת שהקצינים שלו יודעים למה הוא שותק, והשני מופקד על יחסי החוץ של מדינת ישראל, האם אתה ישן טוב בלילה, נאמר? הייתי מעדיף אפשרויות אחרות, אבל אני מקבל את ההכרעה הדמוקרטית של מדינת ישראל. אדוני השר, ראיתי השבוע שיצאת במתקפה נגד שר המשפטים גם, וגם נגד היועץ המשפטי לממשלה. זה נכון לעשות את זה? אחרי שיש כבר ממשלת אחדות, להמשיך לתקוף את מערכת המשפט? אני לא תקפתי את מערכת המשפט. אני בסך הכל ציינתי בציוץ מאוד ברור, שנאה דורש, שנאה מקיים, במקום לומר את מה שאמר שר המשפטים, הצעתי לו אתה מטיל דופי במערכת המשפט, אתה אומר יש דברים נסתרים, היועץ המשפטי מסתיר קלטות וכדומה. זה שאתם לא מפרסמים את הדברים שאחרים מפרסמים, אינו אומר שזה לא קיים. הדברים האלה קיימים. אני מציע להיכנס לדברים ולפרסם אותם לציבור למען הסר ספק. אתה עדיין מדבר על אותו תיק, פרשת הרפז, שגם אתה נפגעת ממנה. אני לא נכנס למימד האישי, אני מסתכל על התהליך הזה. אני מציע שהציבור ידע. מה הבעיה שלך עם שר המשפטים? אין לי שום בעיה, אני רק אומר שבמקום להגן, כפי שהגן, באופן חד-חד ערכי, שיסתכל ויבדוק מה קורה בחלקת האלוהים הקטנה שלו. אומר ראש הממשלה, יש כאן מזימה להפלת השלטון. גם אתה חושב שמישהו כאן רוקה מזימה להפיל אתכם? אני מציע שאנחנו נזכור שכל אזרח במדינת ישראל הוא זכאי כל עוד לא הוכח שהוא אשם. זה כולנו מסכימים על הנקודה הזו, אני רק שואלת, האם אתה חושב שיש פה מזימה להפלת השלטון? פוץ', זה על פוץ'. ולכן אני מציע שהדבר הזה של שוויון בפני החוק, שנכון לכל אזרח, וכך שהוא זכאי טרם הוחלט שהוא אשם, יהיה נכון. יהיה נכון. לא זוכה לשוויון הזה? יהיה נכון, בוודאי, לאדם רב זכויות, כמו ראש הממשלה נתניהו. ראש הממשלה לא זוכה לשוויון זכויות. עכשיו, כשאני מסתכל על התהליך, שמצד אחד, העם אמר את שלו. מצד שני, שופטי בית המשפט העליון, ברוב מוחלט עם 9 שופטים, אמרו את שלהם. אבל העיתונות, בהכוונה של גורמים, במערכות מסוימות,
הולכת ושופכת את דמו. אני חושב שהדבר הזה... מה בית המשפט העליון אמר בעניינו? שהוא יכול להמשיך בתפקידו, ואני מציע שכך... אחד לא אמר שהוא לא יכול להמשיך בתפקידו. אז אני מציע שבעניין הזה לא יוטל דופי. אף אחד לא מטיל דופי. השאלה אם אתה חושב שהמערכות פה רוקמות מזימה כדי להפיל אותו. אני מציע שהדברים יתבררו במקום שבו אפשר לברר אותם. אנחנו לא מבינים מה אתה אומר, אדוני שר החינוך. בכל זאת, תנסה להיות ברור כדי שהדור שאתה מחנך יבין מה אתה אומר. יש פוטש נגד ראש הממשלה, יש מזימה קנוניה להפיל את ראש הממשלה. זה מה שיצא מלשכת נתניהו, זאת ההודעה. נחשפה המזימה של היועץ המשפטי להפיל את הממשלה של נתניהו. האם אתה מסכים עם זה? אני מציע שכאשר מדובר על הקצאת משאבים להגנה, ייתנו לראש הממשלה את כל היכולת לגייס את המשאבים האלה על מנת להתמודד בהגנה, כי הוא נאבק מול מערכת. גם אם זה מגיע מאיזה מיליארדר אמריקני, אין לך שום בעיה עם זה. אני לא מכיר את הפרטים. אני רק אומר שאדם זכאי, כאשר מדינה פועלת מולו, לשים את מיטב הייצוג על מנת להוכיח את עמדתו, אני משוכנע גם שהוא יצא זכאי. בין שאתה קיבלת את הפין של היועץ המשפטי לממשלה בעבר, כשאתה לקבל משהו, הלכת, ביקשת את חוות דעתו וקיבלת את... קיבלת. לא הבנתי את השאלה. אני אומר, בסופו של דבר, יש חוות דעת של יועץ משפטי לממשלה שמחייבת, אפרופו שוויון, בפני החוק, את מורן, אותי, אותך ואת ראש הממשלה. למה ראש הממשלה שונה מכל אדם אחר? היא לא מחייבת, למשל, את היועץ המשפטי לממשלה. אני מציע שיחשוף את כל מה שהיה בעבר, בכל ההקלטות שהוא עשה, לא יטיל עליהם... אבל איך זה רלוונטי אחד לשני? נאי דורש, נאי מקיים. אני חושב שמבחינה מוסרית, ראוי שבראש המערכת יהיה אדם שהוא נקי מכל רבב. הוא איש לא ישר, זה מה שאתם טוענים? נקי מכל רבב, בראש כל מערכת, אתה אומר. אני רוצה שבראש המערכת המשפטית, שהיא החוד של העניין, יעמוד אדם שהוא נקי מכל רבב, ושהציבור ידע את זה, ושכל מה שקשור באינפורמציה שקשורה להתנהגותו בעבר, יהיה חשוף בפני הציבור, למען לא יהיה... ועד אז הוא לא ראוי להיות היועמ"ש? למען, אני לא, אני אמרתי את מה שאמרתי, ודברים שהתגלו, חלקם לאחרונה, חלקם בעבר, מחייבים את פתיחת כל העניין. השופט רוזן קבר את הטענות האלה, אתמול, בדוח מפורט שהוא פרסם. אני מציע שהציבור יראה בעיניו את השיחות, את ההקלטות. הציבור מצביע בקלפי, הציבור הוא לא שופט. הציבור הוא הולך, מצביע פוליטית, אידיאולוגית למי שהוא רוצה. אתם דורשים חקירות, כשהדברים נבדקים, אתם ממשיכים לגלגל את הכדור הזה ולא מפסיקים. מה הסוף? זאת אומרת, מתי היא הנקודה שאתם אומרים, אוקיי, קיבלתי את ההחלטה של 9 שופטי בגץ, השופט רוזן, מורן אזולאי ועוד מישהו. מתי אתם מקבלים את זה? כי כרגע אתם רק מגלגלים את הסיפור הזה עוד ועוד ועוד ולא מספיק. אני מזכיר לכם שבמדינת ישראל, המוסד שקובע הוא בית המשפט. ובית המשפט סגר את הסיפור הזה. ואם יש... אפרופו היועץ המשפטי לממשלה, ואת נתן לו הכשל להיות היועץ המשפטי לממשלה, אתם לא מקבלים את הדין הזה. אני מציע שתסתכל על הפרטים. בית המשפט הוטעה. צריך להסתכל על הפרטים. בית המשפט הוטעה. נאמר לו דבר מסוים, אבל בפועל זה לא היה הדבר, וגם השופטים הגיבו על זה, כולל בדיעבד. תסתכלו על הפרטים, תביאו אותם בפני הציבור, תחשפו את הכל. אז אנחנו שואלים אותך, האם היועץ המשפטי לממשלה, דוקטור בנדלבליט, הוא לא ראוי לכהן בתפקידו? אני אמרתי, אני לא קובע מי מכהן ומי ראוי ומי אינו ראוי במדינת ישראל. אני רק אומר שעל מנת להסיר כל חשש לספק ולעוול ולניגוד עניינים, מן הראוי שכל מה שמוכל על כל אדם יוכל בוודאי על מי שעומד בראש מערכות אכיפת החוק. שאלה, אדוני, לסיום, הסכם הרוטציה שלכם עדיין תקף, גנץ על פי הסקרים עומד על חד ספרתי, אתה עדיין חושב שנתניהו צריך לפנות עבורו את כס ראש הממשלה במועד הנקוב בהסכם הקואליציוני? הסכמים צריך לקיים, ואני מניח שההסכם הזה יקוים. אז לא יהיו בחירות מוקדמות. שמע, במדינת ישראל, מי חכם וידע, אנחנו בסיטואציה שגם הקרקע סביבנו נע, קורונה, אירועים אחרים, גם הנושאים הפוליטיים. לא טוב לנו בחירות מוקדמות, אני מקווה שאנחנו נתמיד בנתיב שהממשלה הזאת תמלא את ימיה. שר החינוך יואב גלנט, תודה שהגעת אלינו. תודה לכם, בוקר טוב. בוקר טוב.